המצעד הישראלי השנתי עם יורם סוויסה. על תואר מופע השנה התמודדו עומר אדם בפארק הירקון, פאר טאסי בפארק הירקון, אושר כהן בפארק הירקון, עדן בן זקן בטדי, והזוכה בתואר מופע השנה לשנת תשפ"ד הוא מופע השנה אייל גולן עם המופע גולד בבלומפילד. ברכות שוב. תודה רבה. הבטחתי לך שאנחנו כאן בכמה סיבובים. גולד בבלומפילד. אני חייב להודות שפעם ראשונה שראיתי שאתה פותח קופות להופעה בבלומפילד, אמרתי, תשמע, קיסריה בסדר, כמה פעמים קיסריה בסדר, איך ימלא בלומפילד? ומה יעשה בבלומפילד? איך אפשר כאילו לעשות דבר כזה גדול, כזה עצום? כמה פעמים בלומפילד? השנה? כן. 5. זה סי שלא היה. אני חייב לספר לך משהו. המופע הראשון בבלומפילד היה לפני 3 שנים. חשבנו על המופע, איך נקרא למופע והכל וזה, ואני יושב עם אודי המנהל שלי. אני רואה כאילו ביומן שהוא סגר בלומפילד, בלומפילד. אז אני אומר לו, כאילו, מה זה השתיים הזה? כאילו, בוא נמלא אחד. אז הוא אומר לי, סמוך עליי שאנחנו נגיע גם לשתיים. אמרתי לו, לא, אתה שני, תעצור רגע, אני רוצה לראות שאני ממלא את הראשון. ואז עשינו באמת שניים, ובשנה שעברה עוד פעם, ועכשיו כאילו באנו בשנה הזאת. אני מסתכל, ואני על האתר, ואני רואה שכבר 4 מכרו, ובחמישי יש עוד איזה 170 אלף איש במתנה, ואני אומר, זה לא, משהו פה לא יכול להיות. איך אני מחבק את כל האנשים האלה? איך אני מחבק את כל אלה שקולים את הכרטיסים? איך אני עושה את זה? זה כאילו... אין דבר יותר מרגש מזה לשבת על האתר ולראות ש4 הופעות מכורות. כמה זה סך הכל אנשים צפו בגולד? 150 אלף. ורק נציין שהופעת עוד כמה? 14? 12. 12 כסאות ופעמיים ארנה עכשיו. ירושלים, 14 מופעים גדולים. כן. של כמה אלפים. אותו קהל מגיע להופעות. יכול להגיד לך שיש כמה, שאני רואה הרבה פעמים... אותם פרצופים שחוזרים לאותו מופע. אני חושב שמה שהיה מיוחד באמת בבלומפילד הזה, זה שנתנאל, שיחד שלי המדהים, אמר, בואו נעשה שכולם יבואו בלבן. שאמרנו, מה, כולם יבואו בלבן? וזה היה מדהים. אני אומר לך שתל אביב, האזור של יפו, בלומפילד, לבן. היה נראה כמו כאילו יום כיפור. כולם בלבן ברחובות. לפני הופעה, אתה יודע, הם כולם מתקבצים, הם מדברים ורוקדים ברחובות ושרים. זה היה נראה כאילו... אני באמת חושב כאילו כמו חג, וכולם באו בלבן, אתה יודע, אמרנו, בסדר, 70%, 60% יבואו בלבן. אני אומר לך, 95% אנשים באו בלבן, חוץ ממני שאני באתי בשחור. גדול. המצעד הישראלי השנתי עם יורם סוויסה, משודר ברדיו דרום, רדיו 101.5 FM, רדיו גלי ישראל, רדיו חיפה, רדיו 5, רדיו אילת 102 FM, וישראל היום.